מנינגוקו, כידוע בכינויו החיידק האלים, ידוע ביכולתו לגרום בחלק מהמקרים למחלה קשה ואף לתמותה. אבל המקרה שפורסם כאן אתמול של בן השמונה מבית שמש היה חריג וקיצוני. הילד הזה היה בסך הכל הרגיש לא טוב במהלך היום. באמצע הלילה הוא הידרדר באופן מאוד חריף, ובדרך מהיישוב שבו הוא גר עד לפה בשערי צדק, כבר בדרך נדם ליבו. עשו לו החייאה, מד"א המשיך להביא אותו בהחייאה, הוא למעשה הגיע, אפשר לומר, כשהוא כבר מת. גם במקרים שאני ראיתי וראיתי לצערי לא מעט מקרים, זה לוקח כמה שעות. בדרך כלל יש איזה תהליך שהילד מידרדר. הילד הזה בעצם בדקות כמעט הייתי אומר, עבר ממצב יחסית יציב לזה שהוא כבר איננו. וזה חריג. והבוקר מקרה תמותה נוסף של פעוטה מירושלים שסבלה מחום גבוה ולא התעוררה משנתה. לפי שעה לא ידוע מה בדיוק גרם למותה, שנקבע גם כן בשערי צדק. אנחנו חושבים שגם המקרה שלה זה מחלה זיהומית. אנחנו לא יודעים איזה חיידק זה, אין לנו מושג כרגע. התחושה היא קשה. לפי נתוני משרד הבריאות, בשנים 2020 ו-2021, שנות הקורונה, חלה ירידה במספר הילדים שנדבקו בחיידק האלים לעומת השנים הקודמות. כך למשל ב-2017 דווח על 69 מקרי תחלואה בילדים ו-3 מקרי פטירה, לעומת 15 מקרי תחלואה בלבד ב-2021 ומקרה תמותה אחד. זה הגיוני שגם השנה, בגלל שאנחנו כבר לא בבידוד ולא בנהלי קורונה, אז יהיה עלייה, שוב, מן הסתם זה יעלה שוב פעם למספרים של הטרום קורונה, שזה פחות או יותר היה מספרים בסביבות 60 פלוס מקרים בשנה. בעונת החורף יש לנו שפעות ויש לנו הרבה מאוד וירוסים של מערכת הנשימה, הרבה מאוד נגיפים של מערכת הנשימה. בדרך כלל המנינגוקוק הוא יכול להיות דייר משני אחריהם, כלומר, בסביבה נגיפית עשירה, כמו שקורה אצלנו כאן כרגע בחודש ינואר, שיש הרבה מאוד נגיפים של מערכת הנשימה, כולל שפעת, התוצאת המשנה יכולה להיות בהחלט שאותו מנינגוקוק שיושב רדום, מתעורר, עובר מילד לילד, יכול להדביק ילד ואפילו עם ילדים ללא מחלות רקע בכלל. ועל אף שהדברים עלולים לעורר חשש, רופאי הילדים ממליצים להורים שלא להיכנס לפאניקה, אך בהחלט להיות ערניים לתסמינים. ילד שגם אחרי שמורידים לו את החום נשאר שפוך ואפתי, ילד שמראש הוא אפתי, הוא מגיב פחות טוב, הוא מקיא, אותם הילדים הנדירים שיש להם את הפריחה של המנינגוקוק, זאת פריחה שונה מפריחות החורף הרגילות. אלה מצבי חירום, צריך לטוס, ממש לטוס לעזרה רפואית אם זה קורה. בשערי צדק עדיין מחכים לתוצאות הבדיקה שתקבע באיזה זן של החיידק האלים נדבק בין השמונה, והאם היה זה זן בי הנפוץ יותר בישראל, שממנו ניתן גם להתגונן. צריכים לדעת שהיום יש חיסון בארץ שנקרא בקסרו. החיסון הזה הוא מחסן ספציפי כנגד המנינגוקוק B, מקבוצה B, שמהווה בערך 70% מהזנים בארץ. אז זה הדרך הטובה ביותר למנוע, ובהחלט האיגוד לרפואת ילדים ממליץ לכל התינוקות והילדים עד גיל שנתיים לקבל את החיסון הזה.